חוות סוסים ביפעת, חווה גדולה. כאן נמצאים כל התאים, בחוץ יש את המרעים. וכאן אנחנו מעקפים את הסוסים, מכינים אותם לרכיבה. יש לנו כאן עמדת שטיפה ועוד בצד שני. פעמיים בשבוע לפחות. באה לרכב. אנחנו נמצאים עם הסוסים, כל הילדי נבחרת. הנבחרת זה בעצם אנחנו כל הילדים שמתחרים, שיוצאים לתחרויות. נמצאים פה הרבה פעמים בשבוע, עוזרים למדריכים האחרים, מטפלים בסוסים שלנו שגם יוצאים איתנו תחרויות. אני התחלתי בערך בכיתה ה' לרכב, ועד עכשיו אני עולה לי"ב. עם השנים התחלתי יותר להתחבר לכל הילדים פה, לכל האנשים, למדריכים, ואני אוהבת לבוא לפה, להיות עם החברות, להיות עם הסוסים, לטפל בהם, לרכב כמובן, הכל. לא מזמן נגמרה העונה של התחרויות. הצלחתי להגיע למקום שלישי מכל הארץ, ואחר כך קיבלתי מלגה מהמועצה, הספורטאית מצטיינת. היא מאוד חרוצה, משקיעה, רוב הזמן גם מגיעה יותר מהכמות פעמים בשבוע שהיא צריכה להגיע כדי לעזור בחווה ומקבלת איזה שיעורים אקסטרה כדי להשתפר. יש בה, דבר ראשון, תכונה של, היא לא עונה לעומת ילדים מתבגרים שבדרך כלל עונים, אז היא יודעת לעצור ולהקשיב ולהבין מה שאומרים ולא לחפש את עיקרה הטעות ולהתעצבן ולרדת. יש בה את המאוד רצון להצליח ואיך אני פותרת את הבעיה. אני חושבת שכל ילד צריך מסגרת שהוא אוהב, עם דברים שהוא אוהב, לעשות דברים שהוא אוהב, ואולי הוא לא יראה את זה באותו זמן מה הוא מקבל מזה, אבל בסוף כשהוא יסתכל אחורה, הוא יבין שיצא מכל הדבר הזה הרבה דברים, והוא קיבל הרבה דברים, ותרם לו.